שלום לכם. אנחנו היום נשאל את השאלה מי אני על מצולעים. אז בואו נתחיל. מי אני? אחד. כל זוויותיי שוות. מי אני? כל זוויותיי שוות. מי אני? איזה מרובע אני? זה מאוין. נכון? מקבילית. יש לנו פה את ה... מה? נכון, דלטון. וגם זה דלטון, נכון? מה יש לנו עוד? מי יודע? להגיד לי? טרפז, נכון. ישר זווית. נכון? מי זה? טרפז, מה? שווה שוקיים, בואו נגיד. זה משולש, נכון? שווה צלעות. וזה משולש. ומה יש לנו כאן? ריבוע, נכון? יש לנו כאן מלבן, משושה ומחומש. ואותנו שואלים, מי מבין אלה הוא מה? כל זוויותיי שוות. מי הוא? למי כל הזוויות שוות? למי? נכון, יפה. כל זוויותיי שוות זה המלבן. והריבוע, נכון. כל זוויותיי שוות למה? נכון, 90 מעלות, כל זווית. יש לי רק זווית כהה אחת. מה אתם חושבים? מי זה? תשובה? מישהו? יפה מאוד. מישהו אמר כאן טרפז ישר זווית, הנה הוא. נכון. הנה, יש לו זווית? איזה? כהה אחת. טרפז. ישר, זווית. וכאן יש לי זווית חדה. מי זה? השאלה אם יש לי רק זווית חדה אחת, או יש לי זווית חדה, זוויות חדות, או... אם זה רק זווית חדה אחת, אז זה אותו טרפז, נכון? טרפז, ישר, זווית. יש לו רק זווית, יש חדה אחת. אז התשובה כאן תהיה גם טרפז ישר זווית. וארבע, יש לי רק זווית ישרה אחת. מי זה יכול להיות? מה אתם חושבים? נכון. נכון. מישהו אמר משולש ישר זווית. זה נכון. משולש ישר זווית. יפה, אז אנחנו, כל זוויותיי שוות זה המלבן והריבוע, יש לי רק זווית כהה אחת, זה הטרפז ישר הזווית, יש לי זווית חדה, בהנחה שזה רק זווית חדה אחת, זה הטרפז, אותו טרפז, יש לי רק זווית ישרה אחת, זה משולש ישר זווית. בואו נמשיך, מי אני? שוב, כל, אני פה, אני באחד, כל צלעותיי שוות, מי אני? נכון, המאוין, ומי עוד? הריבוע, נפה. שתיים, יש לי אלכסון חיצוני, מי אני? נכון, הנה הוא. האלכסון החיצוני הוא זה, נכון? הדלטון. הדלטון הכאור. ושלוש, יש לי שתי צלעות מקבילות, מי אני? שתי צלעות מקבילות. מי אני? מה אתם חושבים? מי אני? שתי צלעות מקבילות. יפה, טרפז. ארבע, כל שתי צלעות נגדיות שוות. כל שתי צלעות נגדיות שוות. אז יש לנו את המקבילית, נכון? כל שתי צלעות נגדיות שוות. יש לנו את מה? מלבן, שהוא גם מקבילית. כל שתי צלעות נגדיות שוות, נכון? ובחמש שואלים אותנו, יש לי שני זוגות של צלעות שוות. שימו לב, שני זוגות של צלעות שוות. אז גם למי יש את זה? למקבילית, נכון? למי עוד?
למלבן, נכון? ולמי עוד? נכון, לדלתון. נכון? אתם רואים? שני זוגות צלעות שוות. רואים? יפה. אז אנחנו הגענו כאן לסיומו של השיעור, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. להתראות.